החלפת צוותים? זה כמעט גרוע כמו שמסי יעבור לשחק בריאל. שקט, ליאם. הרבה ממה שקורה פה הוא בעיקר בגללך. עד עכשיו אני האמנתי שלמרות הריבים שהיו פה בהתחלה, אתם בסוף תתחברו ביניכם וגם תתחברו עם הצוות השני. אבל כנראה שטעיתי. אז מעכשיו, אין יותר טורינו ואין יותר אולימפוס. יש צוות אחד וצוות שתיים. מיקה, אני מצטער שהרסתי את המשימה, אבל אחרים לא צריכים לשלם את המחיר להתנהגות שלי. זה לא רק בגללך, אודי, זה גם בגלל ארז, זה גם בגלל דני ויונתן שנעלמו שעות מהמחנה, זה בגלל דורי, ליאם, אוגו וגילי שעל דעת עצמם שחררו את האמזון הכחולת החזה. מרגע זה ואילך, אלה הצוותים החדשים שלכם. איתם אתם תתחרו ותעברו את הלוז היומי. צוות אחד, יש לכם שיעור קראטה בשעה 17:00, צוות שתיים, אתם שעה אחרי. לא לאחר. שחררים לי.